איפה את כזה של מקום שני? דיוויד, כמה רצת, דיוויד? דיוויד, אתה, מה קורה איתך? כמה רצת? מגיע לך 80. 80? אז אתה צנוע, כאילו 80, אני לא ממש עשיתי את המאה, לא, זה לא, זה... אני DNF. לא מגיע לי כלום. אפילו חולצת כותנה לא מגיע לי, אני רצתי רק 80. דיוויד. חמוד. הנה, יש לנו עוד מסיים אחד. 14 שעות 38. איזה חיוך, איזה חיוך. מה השם, מה השם? תלם. איך? תלם. תלם, איזה שם. תלם יהב הגדול. תלם יהב הגדול. אוי, כל הכבוד. תלם יהב מקרופור. 11. תלם, אני קצת קשה לי להוציא לך משפט, אבל כי לא נעים לי, אבל בוא תגיד לנו משפט. תראה. בוא'נה, תראה איזה סיפור. לא היה פשוט. לא היה פשוט. אבל היה מסע מעניין מאוד. זה מסע, זה לא מסע, זה אין מילה לתאר מה זה. רצת 14 שעות 39 דקות. ברוטו. ברוטו. כן. מטר פחות. בסדר, אל תהיה צנוע, נו, 100 קילומטר, מי סופר כמה הלכת, כמה רצת? היה שווה. כן, היה שווה. חביבי, מה שאתה עשית זה נרשם בדפי ההיסטוריה. כמה אנשים בעולם גמרו 100 קילומטר? שנה הבאה 100 מייל. כן, זה התכנון. לא, אמא לא מסכימה. אמא, את יודעת, אני אומר לאמא שלי, כל הזמן היא מתלוננת, אתה רץ כל הזמן, מה את רוצה, שאני אשב בפאב בשתי בירות? תני לי לרוץ! לא, לא, אבל יש קו אדום שמעבר לו זה כבר לידה קשה מדי בשבילי. ככה זה בני זקונים, הם תמיד מחפשים את האתגרים ה... עושה לי בית ספר. כן, כן, בסדר, מה... או, הנה יש לנו עוד רץ פה, מסיים! הנה, אפילו עושה הצגות, כל הכבוד. ביי, ביי. או, אוסקר, מה נשמע? אוי, אני מת. עכשיו אתה יכול למות, יש אמבולנס, הגעת לקו סיום. פוג'י פה. זה בווידאו. כן. כל הכבוד. I don't have any relationship with this woman. כל הכבוד. בווידאו. אם היה לי כוח להחזיק את עצמי, הייתי מחזיק עוד חולצה, את מוסיפה עליי. דליה? איך היה? תמיד זה טוב. בוא תראה מה אני עושה אחרי הניצח הזה. מה, סלת? מה? תודה רבה.